רימץ וזריאן על הספסל. הרצליה צריכה להסתדר בלי סטפן שלוי הפצוע, ונלחצת לשערה כבר מהקרן של דגו והנגיחה של סמיליאניץ' הנוחתת בידיים של מאיר כהן. בשבוע שעבר בשכונה ניצח אלון חזן לבני יהודה בתוספת הזמן. היום הוא רוצה להקדים ולכבוש, אבל לא מדייק. בדקה ה-22 ממשיך חזן לחפש את הרשת אחרי שהוא מקבל מסירה חכמה מברוך דגו. היציאה של מאיר כהן שעוצר את חזן הופכת למסע שוטטות של שוער הרצליה, אלא שלמזלו לא מצליחים עם עין סבתוזר וחזן לאתר את השער הריק. במשחק הקודם כאן ניצחה הרצליה 1-0. הפעם היא אך ורק מתגוננת כאשר דגו פורץ מימין ונבלם בעבירה של יושקו ביליץ'. יופי דגו, קדימה חברה, איפה אתם? אילן בוארון משגר את הכדור החופשי לחומה, אבל הריבאונד נוחת לרגלי אמיר אלקריף שלא מצליח להבקיע. סבתוזר ואלקריף רצים לכדור, אבל המהלך שייך למאיר כהן, שהפעם ביציאה מתוזמנת ומצוינת משאיר את אלקריף מתוסכל. בדקה 45 מחליט אייל אלמושנינו לקחת את העניינים ברגליים שלו. הוא מראה לאיתן מזרחי את הגב, משתף את חנן פדידה בדאבל פאס, אבל נכשל בסיומת. רק בתוספת הזמן מגלה הרצליה שלכל מגרש יש שני חצאים. כדור הקרן מגיע אומנם ליעקב קורצקי, אבל גם הוא, כמו מהרחב, חוטא בהחטאה. 0-0 בהפסקה, ובתחילת המחצית השנייה מנסה מירו בן שמעון לרענן ולחדד את השורות, ומכניס בזה אחר זה את אלק נילש ואת איגל זריאן. שני המחליפים מגיבים על האשראי המחודש בשיתוף פעולה שכמעט מסתיים בשער מרגלי נילש. אלק נילש! הקשר ההונגרי מתקדם לעבר שער הרצליה עם עזרה של קטנה של זריאן, אבל גם הפריצה היפיפייה הזו לא מניבה פריצת דרך. הרצליה ממשיכה להסתגר, אשדוד עדיין רעבה, והיא חוזרת אל היסודות שלה עם הכנה של דגו לחזן וביתה שלו שנבלמת על ידי בר מחר וכהן גם יחד. הלו, חזן, יופי. ההתקפה הרצלית הראשונה של הרצליה במחצית השנייה מתרחשת רק בדקה ה-70, כאשר המחליף רוברט מרוסיץ' מוצא את אולג נדודה, אבל הכדור שלו מלטף את הצד הלא נכון של הרשת. עבודת הכנה יפה של מרוסיץ', אך נדודה מגיע לכדור בזווית קשה מדי. בדקה ה-75 עובר דגו הפעיל שמאלה ושולח את הכדור אחרי שזיהה חור בעורף הרצליה מימין. אלקריף מכין את הביטה לאלמושנינו ובדרך מתערב את רגלו של זריאן שלזכותו נרשם ה-1-0. הטאץ' של זריאן הוא זה שמסיט את הכדור ומונע ממאיר כהן להגיע אליו. שער שישי העונה לזריאן, והוא הולך לחגוג אותו עם המשפחה. להרצליה יש עכשיו רק רבע שעה להשוות, אבל היא מיד מקבלת הזדמנות כפולה. קודם מרגלי רונן בדש, ואחריו אולג נדודה. בדש, שכבש כאן את שער הניצחון במשחק הקודם, נבלם על ידי יוראי קקש, נדודה פשוט מחטיא. אשדוד קולטת שה-1-0 עלול להיות קטן מדי, ונילש יוצא לעוד גיחה אישית משובחת המסתיימת בעדיפה של שוער הרכש מבית שאן. בתוספת הזמן מאבד ביליץ' ברשלנות כדור לדגו, שההרמוניה שלו עם אלון חזן היא כמעט עיוורת. חזן מקבל ומוריד באומנות לזריאן, אבל הוא מצליח להחמיץ מצב שממנו באמת קל יותר להבקיע. האנמיות של זריאן והחילוץ של אלכס ברמכר מהקו מונעים אמנם 2-0, אבל שלוש הנקודות נשארות בצדק באשדוד, שאחרי הפסד וטקו מול הרצליה העונה רושמת סוף סוף ניצחון ראשון נגדה.